הגעתי לנאווה ברמן, בגלל שהיו לי כל מיני שומות, פלולות כאלו קטנות שהפריעו לי כל החיים. כל הזמן היו שואלים אותי אם זה שחורים, אם זה ממש ממש הציק לי, אבל היה לי את הפחד הזה גם ללכת ולהוציא את זה. עד ששמעתי על נאווה, שמוציאה את זה בלי כאבים ובלי כלום, עדיין חששתי. הגעתי, היו לי 3, ואמרתי, טוב, תעשי לי רק אחד, אני רוצה רק אחד. התחילה, האמת שזה היה בלי כאבים, בלי כלום, ואמרתי לה, לא מעניין אותי אם יש לך תורים או לא יודעת מה, את ממשיכה להוציא לי את כל מה שיש לי. אפילו חיפשתי בכוח עוד בגוף כדי להוציא כמה שיותר. זה היה פה, אי אפשר אפילו, אני אפילו לא זוכרת איפה זה היה, מרוב שאין צלקות ואין שום, היה לי, למען האמת, איזה שבוע, סוג של פצע כזה, אחרי שבוע זה נעלם ושום דבר, פה היה לי אחד ממש גדול, נעלמו, 3, כאן אחד, כאן וכאן, נעלמו, זה חיים אחרים. פתאום אנשים שואלים אותי, היה לך פה משהו נעלם, שמים לב, אני ממש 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 שמחה שעשיתי את זה, והכי שמחה שעשיתי אצלה, שלא נשאר לי צלקת ולא נשאר לי כלום, וזה עבר חלק, חלק, חלק. בלי קשר זה הקוסמטיקאית שלי, ולקרוא למה שהיא עושה טיפול פנים, זה יהיה קצת מעליב, כי זה טיפול פנים, נכון, אבל זה משהו לנפש, לגוף, מין חוויה על-חושית כזאת, שהבונוס זה שהפנים אחר כך יוצאות סבבה, כי זה ממש לכל הגוף, מין מסאז' כזה, ועיסוי ושיאצו, ועיסוי לימפטי, בקיצור, בטיפול פנים אחד נכנסים איזה מיליון דברים שלא חלמתי עליהם. אני מאוד ממליצה להגיע לנאווה ברמן. יש איזה משהו בידיים שלה שהוא אחר, שהוא שונה. הטיפול לא מתחנף, מה שהפנים זקוקות הן מקבלות. אין להתפנק יותר מדי, וזה חוויה, חוויה, חוויה. נאווה ברמן, אני חולה עלייך.